אני אוריאן אדר, סבתא שלי יפה אדר, בת 85, חטופה בעזה. היה לי יותר קל לדעת שסבתא שלי מתה, שהיא לא איתנו, אבל שהיא סיימה את החיים שלה רגועה ושלווה עד כמה שאפשר, ולא שהיא עוברת את מה שהיא עוברת עכשיו. היא אישה רהוטה וחדה ומבינה כל מה שעובר עליה. לאופיר הבת שלי הייתה יום הולדת ביום שלישי לפני יומיים, והיא עדיין מחכה למתנה של סבתא יפה, כי היא יודעת שהמתנה של סבתא יפה היא המתנה הכי שווה שיש. תחזירו את סבתא יפה הביתה.